בפתח תקווה יש את כמות האימהות החד-הוריות הכי גדול בארץ. זה חלק מההתפתחות של תהליך של אנשים שהן תופסות עצמאות וחלק מההתמודדות, וכתוצאה מזה מה קורה? תראו איך נדפקים פעמיים. פעם אחת יש לה ילד, הוא צריך ללכת לבית ספר, אז באחת, אם רוצים להשאיר אותו אחרי אחת, יש צהרון. אבל צהרון עולה כסף, אז אי אפשר, אז היא חוזרת מוקדם מהעבודה. אבל אם היא חוזרת מוקדם מהעבודה כדי להוציא אותו, אז אין כסף לצהרון. אני מתחייב לדאוג לזה שתהיה מסגרת נורמטיבית לכל ילד עד השעה 4, כדי שכל אמא תוכל ללכת לעבוד בצורה מסודרת. לאפשר את ההזדמנות הזאת להתפרנס, להפחית את הנטל. ההתחייבות הבאה שלי נובעת מהמקום שאני בא ממנו. אין ילד שלא צריך לאפשר לו להיות בחוג. המחירים גבוהים. ילדים צריכים ללכת לחוגים, ילדים צריכים ללכת ילד שלומד גיטרה בהכרח יהיה תלמיד יותר טוב. אני חושב שאסור להשאיר ילד עד כיתה י"ב בהקבצה ג'. צריך לבטל את הנושא הזה. צריך לתת לילדים אפשרות להתפתח. אם הם צריכים יותר שיעורים ולהורים אין כסף, אנחנו צריכים לדאוג לזה. תכתבו, תדברו, הדברים מגיעים אליי, אני רוצה להחשיב את הדעה שלכם. אני לא חושב שכל הידע נמצא אצלי. יש כאן המון שכל. תעבירו אותו אלינו. אנחנו ננתח אותו ואנחנו ננסה לעשות יותר טוב. אנחנו נתאמץ כדי שיהיה יותר טוב. אז אני אומר לכם שאני בוחר לאהוב את העיר הזאת למרות כל מה שאומרים לה, לאהוב את האנשים, לראות את הצדדים הטובים שלהם, לראות את הצדדים הטובים של התפקיד של ראש עיר, כי זה תפקיד קשה ואני מתכוון להיות ראש עיר ואני מתכוון לעבוד קשה, ואני מתכוון גם לסבול מכל ההערות ומכל זה, אבל לראות את החלק הטוב, ואני מתכוון להחזיר טוב ולעשות טוב. זאת המשימה. שיהיה לכם ערב מקסים, אני אשמח לשיתוף הפעולה שלכם.